טוב, אז ברוכות וברוכים הבאים למפגש שלנו. לפני שאני אתחיל, אני אזכיר לנו שאתם יכולים ללחוץ על כפתור ה-CC, אני רשמת את זה פה נכון בצ'אט, ואז להסתכל על התמלול, וזו גם הזדמנות טובה להגיד תודה רבה לתמר שפניאר, למתמלת שלנו. אז תודה רבה שתמר. ברוכות הבאים, הבאות, המפגש השני שלנו בסדרה קהילה מוגבלת, אתגרים והזדמנויות ביצירת קהילה מכילה. הסדרה היא מטעם המרכז ללימודי מוגבלות, שהוא בעצמו שותפות של בית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית וג'וינט ישראל, היא קוראים רוני אולר, אני המנהל של המרכז וחבר סגל בבית הספר לעבודה סוציאלית. אני לא ארחיב הרבה על המרכז, רובכם הגדול, אני מקווה שמכיר אותנו, ומי שלא שם פה בצ'אט, זה רק שם בצ'אט הפניות לפייסבוק שלנו, לרשימת הקשר שלנו, שאני המון אירועים חוץ מהסדרה הזאת שאני עוד שני אגיד עליה כמה מילים, אז מאוד מומלץ להצטרף שלא איתנו בקשר. אני אגיד תודה, כרגיל, לצוות של המרכז, דוקטור נילי ברויר, דוקטור ענת גרינשטיין, שנמצאת פה, שנמצאות פה, פרופסור שילי ורנר, שיש לה קורס אחר, אז לא נמצאת פה, ולרכז הנפלא שלנו, עוזי סארוב, שזו גם הזדמנות לפדח אותו ולהגיד שיש לו היום יום הולדת, אז להגיד במזל טוב, הוא עכשיו אמר לי שהוא בן 26 גם, אז פחות בא לי להגיד לו מזל טוב, סליחה לגילנות, אבל כל הכבוד, והוא נמצא איתי בחדר, והוא מבלה את היום שלו איתנו. אז כמו שאמרתי, המפגש הזה הוא חלק מסדרה רחבה יותר שעוסקת בקהילה, קהילה מכילה. במפגש הראשון אנחנו הקדשנו לדיון מקדים בכלל מה זו קהילה, מי מגדיר מה זו קהילה, חיבורים בין קהילות. את המפגש השני התמקדנו באוכלוסייה מסוימת, אנשים עם מוגבלות שכלית, ובנושא מסוים בעצם במדיניות מדיניות הדיור, המעבר ממעונות לדיור בקהילה. ומה שנרצה לעשות במפגש היום, זה לשים זרקור על, על, על קהילות ואנשים שמתבודדים עם משברים נפשיים. ובעצם כשחושבים על זה, אני אגיד איזה מילה או שתיים על, על הנושא, כשחושבים על קהילה באופן שקשור לאנשים מוגבלות ובכלל, אי אפשר שלא להתייחס להיסטוריה של אנשים עם מוגבלות נפשית, מתמודדים. בהקשר הזה, זו אוכלוסייה שסבלה מהדרה קיצונית, אפשר להגיד, ב-200-300 שנה האחרונות, בדמות השמה במוסדות בין השאר, בהקשר הזה. חלק ממה שנדבר היום זה גם לדבר אולי על ההדרה הזאת וגם על המעבר או המגמה של העשרות שנים האחרונות, לפחות בעולם, בחזרה אולי אל תוך הקהילה, וזה מה שנעשה היום בין השאר, אבל אני חושב שגם המפגש עצמו, מטרתו ללכת טיפה קדימה ולא רק לדבר על החלק המוסדי של זה או המעבר ממוסדות לקהילה, אלא בכלל לחשוב מה זו קהילה, ומה המשאבים שיש לקהילה בהתמודדות עם משברים נפשיים, ולשמחתנו יש שני מרצים ומרצה נפלאים בדיוק לדיון הזה. אני אציג, מה שאנחנו נעשה, רק נגיד מבחינת הפורמט, יהיו שלוש הרצאות, ולאחר מכן בסביבות 3:20, 3:30, יהיה לנו גם זמן לשאלות ותשובות, אני מזמין אתכם לכתוב בצ'אט שאלות, הערות, מחשבות, לא את הכל נוכל לקחת, אבל חלק מהם בהחלט ניקח ונעלה את זה בחלק של הדיון. אז אני אציג את המרצה הראשון שלנו, פרופסור פסח ליכטנברג, מייסד עמותת סוטריה ישראל, לשעבר ראש החוג לפסיכיאטריה באוניברסיטה העברית, בעל ניסיון של 25 שנות ניהול, מחלקה פסיכיאטרית סגורה, מאותגרת קהילתיות, הגדרה שלו, וזו הגדרה נפלאה. אז פסח, הכדור בידיים שלך. טוב, שומעים אותי. אז שלום, שלום לכולם, תודה רבה שהזמנתם אותי לפורום הזה, אני מאוד שמח להיות כאן וגם לחלוק את הבמה עם אהרון ועם סיוון בהמשך. הבנתי רבע שעה שאני אספר עליכם קצת על סוטריה וקהילתיות. סוטריה, מדובר כאן במודל טיפול באנשים, לעזרה לאנשים שנמצאים בכל מיני מצבי קצה נפשיים, פסיכוזה, דיכאון אובדני, דיסוציאציה, לנסות לעזור להם בתוך בית, מתוך תובנה של הכלל הכי בסיסי שלנו, שגם המצבים הכי קיצוניים מדובר במצבי אנוש, לא במצבי מוח, אלא במצבי נפש, התייחסות צריך להיות בהתאם, נפש מול נפש, אדם מול אדם, וכשאמרת אדם, אז
אמרת קהילה, כי הרבה מכירים את האמירה של ויניקוט, שאין דבר כזה תינוק, כי מי ראה תינוק בלי האמא? אפשר בהחלט להרחיב את זה, אין דבר כזה אדם, כי מי ראה אדם בלי הקהילה, הקשר הסביבה. אני הרבה שנים הייתי במחלקה סגורה, ניהלתי מחלקה כזאת, והיה מאוד חסר, היה מאוד קשה לראות כמה שהאזור סטרילי, זה סוג של אוסף של אנשים בודדים, כל אחד עם עצמו מנסה להתמודד איכשהו בתנאים לא אידיאליים, והרעיון של סוטה היה מאוד, מאוד מאוד פשוט, שאנחנו רוצים סביבה, שיש שם מה שכל אדם רוצה, אפשרות לקשר, קשב עם כבוד, בלי סטיגמה. והרבה מזה הבנתי עוד לפני שהתחלנו את הבית הראשון, ועברתי לסוטריה לפני 4.5 שנים, ועזבתי את הבית חולים. לא הייתי מוכן, לא הבנתי כמה שהקהילתיות מרכזית בתוך מה שאנחנו עושים. עכשיו, יש כל מיני דרכים להגדיר קהילה, אני לא אנסה, ידידי אמיר הרצוג, שמנהל בית גברים אצלנו, ומגיע מגיע מחברת מתנסים, שדוגלת בקהילתיות, וכמו שהוא אומר, הראשי תיבות ממש של מחויבות, שכל אחד מחויב לסביבה שלו בתוך קהילה, ומשמעות שזה משמעות, לאדם יש איזה מעמד בתוך הקהילה, ושייכות שהוא מרגיש שיש לו מה לעשות במקום כזה. וכשנכנסים לתוך סוטריה, כשהמקום פועל כמו שהוא אמור לפעול, אז מרגישים שיש שם אנשים שהם בקשר אחד עם השני, אנשים ללא הבדלי מעמד של מי מקבל עזרה, מי נותן עזרה. אנשים תמיד נמצאים בתוך סוג של שיח שלא נגמר, אחד עם השני, שניים עם השלישי ועם החמישי, וקבוצות שמתקיימות, גם קבוצות קבועות, גם קבוצות אד הוק, מתוך איזו הבנה שהקבוצה והקהילה יכולה לתת הרבה מעבר ממה שאדם יכול לתת לבדו. אין סוף דוגמאות לכך. אני חושב על מי שהיא במצב מאוד קשה בבית נשים, זה קרה לא לאחרונה, והיא מאוד פחדה, כי היא שמעה קולות מהשכנים דרך הקירות שהולכים גם הלילה לנוס אותה, לרצוח אותה כמו שעשו בכל הלילות הקודמים, והיא דורשת לצאת הביתה. ואנחנו לא יכולים להחזיק מישהו, אף אדם שלא רוצה להיות אצלנו מצד אחד, מצד שני, זה היה 9 בלילה, ערב חורפי, גשום, היא גרה בעיר אחרת, המשפחה לא מוכנה לקבל אותה, אני מפעיל כל הסמכות שלי כפסיכיאטר מנוסה וכולי וכולי, זה לא עוזר. ביקשתי מן הרשות לדבר זה מהקבוצה. והרגענו באותו רגע שהסכימה שנדבר זה בתוך הקהילה של הבית, אז הרגענו קבוצה של כל הדיירות שהיו פנויות בבית באותו זמן, גם הצוות של המלווים, ועשינו קבוצה שהצגתי את הבעיה, רוצה ללכת הביתה כי היא פוחדת להיות כאן. ובתוך הקהילה אנשים מתחילים לעלות רעיונות. אחת אומרת, אני אקח מזרון, אני אשן על הרצפה לידך. מישהי אחרת אומרת, החדר שינה הוא האחרון, הוא בעצם חדר ממד, אפשר לנעול אותו ממש טוב, אף אחד לא יוכל להיכנס. כל מיני רעיונות שאנשים העלו, היא את הדפת הרעיונות, אבל עד שזה נגמר, היא אמרה, אתם יודעים, אני נשארת פה. לא בגלל עצה שהיא קיבלה, אלא בגלל התחושה שהקהילה כאן תומכת ונותנת משהו. וזה סיפור שחוזר על עצמו הרבה פעמים, שרואים
אנשים ביחד נותנים הרבה יותר ממה שאדם אחד יכול לתת. בהתמודדות נפשית, אחד הדברים המאוד מאוד קשים זה הבדידות. בדידות היא מצב קיומי של יותר מדי מתמודדי נפש. הן או בגלל החששות שלהם, או בגלל הסטיגמה של החברה, ותחושה כמה שזה קשה פשוט להיות חלק של קבוצה כלשהי. והדבר הזה מאוד משמעותי כשאנשים נקלעים למשברים. כלומר, היה לי קשה כל השנים בבית חולים לראות איך שכשמישהו נמצא בתוך המצב הכי קשה משברי, זה הזמן שהוא מגיע לאשפוז, שלפעמים אין ברירה, אבל האשפוז לא בנוי לספק את הקהילתיות הזאת. זה משתקף גם בהרכב הצוות אצלנו, שנכון, סליחה, נכון שבתוך הבתים שלנו יש צוות מקצועי, פסיכיאטר, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, אבל זה לא העיקר. העיקר זה צוות המלווים. מלווים הם לא אנשי מקצוע, הם, אני כבר לא יודע אם נכון לומר את זה, שיש כל כך הרבה ידע ומיומנות במה שמלווים עושים, שאני לא יודע למה זה עוד לא נחשב מקצוע, אולי נשנה את זה מהזמן, אבל הם אנשים שבאים לא בזכות התעודות, אלא בכלל האנושיות שלהם, הרבה מהם סטודנטים, סוגריים, אנחנו מחפשים תמיד מלווים, אז אם יש כאן סטודנטים שמחפשים עבודה, אז תצרו קשר, סגור סוגריים, והפרסומות האלה מותרות בתוך הפורום הזה. במפגש הראשון, אחת הדוברות חשבה שאולי אנשים ישלחו לה גם מענקים להכין סרטים. זה עוד בקשה יחסית קלה. אוקיי. אוקיי, אז זה בסדר, יופי, תמצאו אותנו בפייסבוק, חזרה על מה דיברתי, אבל המלווים ממש מחזיקים את הבית, כלומר, השלום הבית ושלום הדיירים כשלום המלווים, נכון סיוון? ולכן אנחנו כל כך משקיעים בתוך, משקיעים בהדרכות, בתמיכה, כי הם הלב הפועם של הבית. וזה גם מה שאת הקהילתיות, כמו בכל קהילה טיפולית, יש השטחת של ההיררכיה, זאת אומרת, הקול של כל אחד נשמע, נושא אותה, משמעות ראוי לאותה מידה של קשב, לא משנה מי אומר את זה, ואם מישהו כן תופס מקום זה בזכות מה שהוא אומר ומה שהוא מביא ולא את התעודה שהוא נושא, אולי זה אחת הסיבות שלפעמים אני מתקשר למצוא יותר קולגים שמוכנים לעבוד כאן איתנו, כשיש מצב כזה, כשיש קהילה כזאת, לא יכולה להיות סטיגמה, מכיוון שהכל מקובל, תבוא איך שאתה, ונדבר באותה נקודה איפה שאתה נמצא. ניצור את הקשר, אז הקהילתיות מאוד מוגשת כשיש מצב כזה. כמובן שבניגוד למוסדות, כמובן שהם מכינים יחד את הארוחות, אוכלים ביחד את הארוחות, ויוצאים ביחד לטיולים כשזה מתאפשר, ומאוד מעודדים את זה. ואפילו אין דבר כזה חדר שירותי צוות, מכיוון שכולנו באמת ביחד בתוך הקהילה הזאת. אני לא הבנתי, כשהתחלנו בסוטריה, לא הבנתי כמה שהדבר הזה מרכזי. אנשים תומכים אחד בשני. אתה אף פעם לא יודע מי כאן יעזור לאדם. והרבה פעמים זה דייר אחד עוזר לשני. הוא אומר דברים
איפה שאני לא הייתי יודע לומר את הנקודות האלה, או המלווה שאולי מביא איתו איזה ניסיון של התמודדות שהוא בעצמו היה צריך להתמודד, הוא יכול לומר משהו. בתוך הקהילה יש הרבה יותר אפשרויות למצוא את המקום המתאים והנכון. לאחרונה אנחנו גם סוף סוף מתקדמים בשירותים קהילתיים, שירותי המשך למי שמסיים אצלנו. ועוד אין לנו מרפאה, מעקב פסיכיאטרי וכדומה למי שמסיים את השהייה אצלנו בתוך סוטריה, אבל מה שכן מצליחים לעשות, שזה אולי הדבר הכי חשוב של הבית, זה הקהילתיות, קבוצות שאנחנו עושים בתיאום עם המתנסים ועם עוד קבוצות בתוך הקהילה, הקהילה מסביב, כי דיברתי על הקהילה בתוך הבית, הקהילה הטיפולית, יש גם את המשמעות של הקהילה מסביבנו שאנחנו רוצים מאוד להיות איתם בקשר, ורוקמים כל מיני קשרים ושיתופי פעולה, וזה אנחנו גם מצליחים לעשות למי שמסיים את השהייה אצלנו ולעזור להם בזה. אז זה הרעיון של הקהילתיות אצלנו. דבר שמי שלא נקלע לצרות כמו הדיירים שלנו, אולי לא מבין כמה שזה מרכזי בתוך הבית ובתוך חייו. וכאשר אנחנו באים לנסות לעזור לאדם שהוא בתוך המשבר וחייו מפורקים והוא לא יודע איך לקום, אז צריכים כמובן להתייחס לצרכים האישיים, הרגשיים, לפעמים הקוגניטיביים, לכמעט תזונתיים, כל הדברים האלה, אבל גם חייבים לראות את האדם בתוך הקשר החברתי, הקהילתי שלו, ובלי להתייחס לזה, זה לפספס דבר כל כך מרכזי בעבודה, וזה נורא כיף לראות את זה בבתים שלנו, כשפועלים כמו שצריך, שזה רוב הזמן, לא כל הזמן, ברוב הזמן, אז המרכיב הזה של הקהילתיות חזקה, ונותנת הרבה מאוד כוח וערך בתהליך ההחלמה. אוקיי, זה עד כאן על סוטריה וקהילתיות, זמני תם, וזה בסדר גמור, אני עוד כאן. תודה רבה. תודה פסח, גם על הדברים המעניינים מאוד, שאחר כך נשאל, נעלה אותם לדיון ולשאלות, וגם על העמידה בזמנים, שכמתחיל תמיד זה מקבל הערכה. המרצה הבא שלנו, מר אהרון ברלין, מלווה בבית סוטריה בירושלים, עם ידע מניסיון. אהרון, אתה פה, נכון? כן, שומעים טוב? שומעים? שומעים מעולה, רק אתה שם אותו על ספיקר, נכון? אחלה, אהרון, יאללה. שומעים? כן. אוקיי. טוב, שלום לכולם, שמי אהרון ברלין, בן 24, מירושלים. כרגע מלווה בבית סוטריה כרגע, ואני מקווה שגם בזמן הקרוב, התחלתי לעבוד לפני חצי שנה בבית סוטריה, אני ממש, המצלמה שלי פה, זאת אחת הקליניקות של סוטריה, ומפה אני מדבר אליכם. ההיכרות שלי עם סוטריה, וזאת אולי גם הסיבה שעוז פנה אליי, היא העובדה שהכרתי את סוטריה משני הכיוונים שלה. לפני שנתיים, אחרי דיכאון מאוד ממושך וניסיון אובדני שלא הצליח, הייתה מחשבה ללכת לאשפוז, ובסופו של דבר ההורים שלי, דרך כל מיני אנשים שהם מכירים, שמעו על המקום הזה שנקרא בית סוטריה בירושלים, והגעתי לשם בפברואר של לפני שנתיים. אז ההיכרות הראשונית שלי עם סוטריה הייתה א', בלי היכרות מוקדמת של אשפוז, זאת אומרת שאת המערכת הרגילה שדרכה רוב האנשים שמתמודדים עם עניינים נפשיים כאלה או אחרים עוברים, אז המערכת הזאת הייתה זרה לי, הכרתי אותה, ואני עדיין באיזשהו מקום הכיר אותה בעיקר דרך שמועות, סיפורים, קצת עם איזושהי היכרות עם אנשים שהיו שם.
ועבורי זה היה בעצם הפתח לעולם הנפש, עולם הנפש גם באופן כללי, שאני באופן אישי לא ידעתי אז לדבר אותו, ובסוטריה הוא נפתח. היו לי בסוטריה שתי תקופות, תקופה ראשונה של כחודשיים וחצי, אחר כך יצאתי, הייתה מחשבה שדברים מתחילים להיבנות, בסוף חוויתי קריסה עוד יותר גדולה, והגעתי לסוטריה בפעם השנייה, גם לתקופה של חודשיים וחצי, ואני אומר את זה, וזה חשוב, כי כרגע צריך להבין שכל הדיירים אצלנו, אם לא, זאת אומרת, רובם, אם לא כולם, נמצאים לתקופה הרבה הרבה יותר קצרה. משהו באזור של בין חודש לחודש וחצי, זה פחות או יותר הסטנדרט, יש כאלה שממשיכים גם לשלושה חודשים, אז החוויה שלי, אני גם אחלק אותה לשניים, שתי התקופות האלה, הייתה אחרת לגמרי. אני חושב שזו נקודה מאוד, מאוד חשובה ביחס למה שאני הולך לומר. עברתי לתל אביב, גרתי שם שנה, כולל הקורונה, ובאיזשהו שלב היה ברור, היה די ברור לי שאני כבר רוצה לחזור לירושלים, ובמקרה שאלתי את אמיר, שמנהל את הבית, שאלתי אותו אם יש משרה פנויה בסוטריה, אחרי כמה זמן התפנתה משרה, וחזרתי לסוטריה בתור מלווה. התפקיד שפסח תיאר קודם, אז זה התפקיד שאני ממלא עכשיו, כאן ביחד עם עוד שניים. וזה כן היה חשוב לי לעשות את הסקירה הקצרה הזאת, בגלל שבאיזשהו מקום מדובר בשלוש תקופות די ממושכות אולי במושגים של בריאות הנפש, או לפחות במושגים של סוטריה, ובכל שלוש שאנחנו מנסים לדון בו בנושא של קהילה, וזה העובדה שמדובר במקום ללא מקום, אני אקרא לו ככה. זאת אומרת, מקום שבאיזשהו מקום מאפשר התרחשות שהוא בעצמו לא יודע איזה התרחשות הוא רוצה לייצר. ארון, רק אני אגיד שיש רוצה להיות ארון, אני אעצור אותך כן? יש בשתי דקות האחרונות יש קצת קטיעות עכשיו נגיד גם המסך לפחות את קליק התואר שלך ואני רואה גם בצ'אט שעוד אנשים אומרים שיש קטיעות יש אפשרות לשפר את זה באיזשהו אופן או שזה אפשר להשאים את בית סוטריה בדבר הזה? זה, כן, זה האינטרנט פה נעשה וי-פיי אחר, לא, אני על הווי-פיי שיעבוד פה. אם נראה שזה לא עובד, אהרון, אולי תוריד את הווידאו ואז זה יעבוד יותר טוב, למרות שלא נראה אותך, אבל לפחות זה יאפשר כן לשמוע אותך. טוב, יש לעשות תראה עוד במה להשתפר, אני רואה. זה ההזדמנות עד שהוא משפר את זה, להגיד ששבוע הבא, המפגש שלנו יעסוק בקהילות במרחב האינטרנטי ובבעיות של האינטרנט אפרופו וגם בזה אנחנו מחברים. אהרון, אתה איתנו? לא, הוא כתוב, עד עוד שנייה אנחנו נחכה לו והוא מתחבר לרשת אחרת. אבל טוב, בוא ניתן לה בשנייה, עוז, קבוצה. אנחנו נחכה למי שהגיע עכשיו, אנחנו נחכה עוד חצי דקה כי נפל הקשר עם אהרון, עם הדובר, ונראה שלא נצליח לייצר את הקשר, אז נעבור הלאה ואחר כך נחזור עליו שוב. עכשיו טוב? כן, עכשיו שומעים אותך עוד פעם. שומעים? עדיין מראה לי שזה לא משהו, אבל בוא תנסה, ואם לא, אז אנחנו נעבור הלאה ותנסה למצוא עוד חיבור, בסדר? אז כן, אני חושב שכדאי. אז תעבור הלאה? כן, תעבור הלאה ואני אנסה ל... בסדר גמור. אנסה לארגן פה משהו. בסדר גמור, תודה. אז נחזור רק לאהרון, הדוברת השנייה, סיוון את איתנו, נכון? כן, שלום. אוסי סיוון בר-און, מייסדת ומנכ"לית ארגון דיאלוג פתוח ישראל, בעלת תואר שני בעבודה סוציאלית, בדגש על נשים ומגדר, חוקרת חלופות אשפוז, אקטיביסטית בתחום בריאות הנפש, ואוסית בבית סוטריה, נשים בירושלים. אהלן, סיוון.
ממש עד לשבוע שעבר, נכון? גם אני הייתי שותפה לסוטריה, אבל אני היום באתי לדבר על דיאלוג פתוח, אז שלום לכולם, ובאמת טוב להיות פה. אז ככה, בעצם דיאלוג פתוח, דיאלוג פתוח ישראל, זאת יוזמה שקמתי אותה יחד עם שני שותפים, שניהם עובדים סוציאליים, איתי קנדר ולילה חפר. דאפי, זה השם בקיצור, דיאלוג פתוח ישראל. זאת יוזמה הכשרתית, קהילתית ואידיאולוגית, להתאמה ולהתמאה של גישת הדיאלוג הפתוח בישראל. דיאלוג פתוח זאת גישה אומנית ומערכתית לטיפול במשברים נפשיים, שניתנת בבית של מי שמזמין את הפגישות האלה. היא פותחה בפינלנד החל משנות ה-80 בתוך בית חולים פסיכיאטרי, כשבעצם הצוות שם הבין שמשהו ממה שהם עושים לא עובד. זה היה בית חולים עם תוצאות הכי גרועות במערב, והם לאט לאט שינו את הפרקטיקה שלהם, הפכו אותה בין היתר ליותר ויותר קהילתית, כלומר יוצאת מתוך בית החולים אל הקהילה, אל הבית או אל איפה שהאנשים רצו להיפגש. נכנסו אלמנטים של גמישות, של שקיפות, של השטחה, של ההיררכיה, ובעצם כיום דיאלוג פתוח נחשבת לאחת מהגישות האפקטיביות והחסכוניות ביותר בעולם לטיפול במשברים נפשיים אקוטיים. הגישה הוטמעה ב-12 מדינות ברחבי העולם, מהמערב ועד ליפן, ובעצם דאפי הפכה את ישראל למדינה ה-13 שבה יש תהליכים להטמעה של הגישה. אז דאפי הוא לא ארגון טיפולי, אבל אנחנו בעצם עושים את הכל כדי שדיאלוג פתוח תיכנס לישראל, לתוך הזרועות של מערכת בריאות הנפש, בין אם זה בתוך בתי חולים, גופי שיקום, וגם בצוותים עצמאיים חדשים, שבתקווה, בהמשך, בעתיד גם ימומנו על ידי קופות החולים. כיום היה רק מחזור אחד של לימודים, של לימודים שנתיים בדיאלוג פתוח, אבל כבר יש מי שנותנים טיפול בגישה בישראל, במימון פרטי אמנם בינתיים, אבל אנחנו כל הזמן בעצם פועלים כדי לקבל הכרה מצד הממסד, ובתקווה שזה גם יהיה, מטרה היא שזה יהיה שירות ציבורי בפריסה ארצית, שפתוח לכל מי שמעוניין ושהמענה יהיה מהיר. אז בעצם הפן הקהילתי של דיאלוג פתוח הוא כפול, יש גם את דאפי כארגון, שחלק מהכותרת שלו זה שהוא ארגון קהילתי, וגם של דיאלוג פתוח כגישה. אני אגיד מעט על דאפי, כי יותר מעניין לשמוע על דיאלוג פתוח כגישה, אבל דיאלוג פתוח במובנים רבים צמח מהקהילה וחוזר אל הקהילה, ממש ברמה הקיומית אפילו, המימונית. דיאלוג פתוח זאת יוזמה שעד עכשיו תמכו בה קהילה משותפת של אנשי מקצוע, מתמודדים ובני משפחה שהיה חשוב להם לראות את השינוי הזה קורה בארץ, אנשים שיש להם כאב משותף וחזון משותף. עשינו שני קמפיינים של מימון המונים שמאוד הצליחו, והם המרכז של הכוח שלנו ושל האדמה שממנו אנחנו יכולים לפעול. אנחנו פועלים כיום עם 3 בתי חולים, אנחנו מתחילים לראות את הרצון לעשות שינוי, ומאוד חשוב לנו לפעול יחד עם המערכת, ובמקביל גם לייצר אלטרנטיבות שהן קשורות יותר לאידיאולוגיה ולאיך עובדים עם אנשים. אז אני אגיד שלדיאלוג פתוח עצמה, הפן המערכתי של הגישה המערכתית, גישה אפשר להגיד לטיפול משפחתי, אבל בדיאלוג פתוח אנחנו לא מתייחסים למשפחה, אנחנו קוראים לזה רשת, כי לא רק המשפחה משתתפת בפגישות הטיפוליות, באמת בעצם מציעה משהו רדיקלי יותר מגישות אחרות של טיפול משפחתי, ולו רק מכיוון שהיא מהווה גישה לטיפול במקרים של משבר נפשי, שבדרך כלל מקבלים מענה בתוך בית החולים או בתוך מחלקות, או במקרים הטובים בבתים המאזנים, אבל הרעיון הוא שזה בלי לצאת מהבית, כלומר הקהילה הפיזית של הבן אדם נשמרת, וגם רשת התמיכה שלו מהווה חלק מאוד מאוד פעיל במפגשים הטיפוליים, והקול שלהם ככה נשמע מהרגע הראשון. אז
אני אגיד שלדיאלוג פתוח יש שבע עקרונות ליבה שאני לא אסביר על כולם היום, אני כן אעמיק בעיקרון הכי רלוונטי לשיחה שלנו, והוא פרספקטיבה של רשת חברתית. הפרספקטיבה הזאת, העיקרון הזה, בא לידי ביטוי בהמון המון מובנים. אבל הדבר הראשון והכי בולט בעיניי זה שהמפגשים הטיפוליים הם מפגשים של רשת ולא טיפול פרטני. כלומר, וגם בתוך זה אני אגיד, הדגש הוא לא על איך עכשיו כולנו כאן עבור X בהכרח, אלא אם כן X רוצה את זה, אבל זה לאו דווקא כזה, אלא יש ניסיון אקטיבי להתרחק מחשיבה שיש כאן IP, כלומר יש כאן מישהו אחד שקרה לו משהו ואצלו הבעיה, וזה באמת נובע מהתייחסות למשבר כהתרחשות בין אישית. מקודם פסח דיבר על משבר כהתרחשות אנושית, ובאותה אנושית היא גם נמצאת בקהילה, זה נכון, אז גם כאן יש איזושהי חשיבה על משבר כהתרחשות בין אישית, על שיגעון, מושגים שרגילים לתפוס אותם באופנים מאוד ביולוגיים, כאירוע שמתרחש במרווח שבין אנשים. אחת המורות שלנו, שהיא גם בעלת ידע מניסיון, שמה רייצ'ל, היא מדברת על החוויה שלה עם שמיעת קולות, והיא מדברת על זה שהקושי הוא לאו דווקא עם שמיעת הקולות, עם החוויה הזו, אלא עם ההבנה, היום היא כבר מדברת על זה ומספרת על זה, אבל בזמנו, זה שיש דברים שאי אפשר לדבר עליהם עם אף בן אדם, שיש תחושה שהם לא יהיו מובנים על ידי אף אחד. ולא חסר כמובן לדבר על ההיבט החברתי של, של, של משברים נפשיים, שזה בעצם תגובה נורמלית למצב לא נורמלי. כל מה שקשור באירועים חברתיים, אם אנחנו מסתכלים בישראל, אז יש לנו את צהל, ולאחרונה עם הגל של המיטו, אנחנו קצת יותר שומעים על משהו שתמיד היה שם, כל מה שקשור לפגיעה מינית, או כל מיני סוגים של טראומה, שזה בדרך כלל אזורים שהשפה בהם, או החברה שלנו פחות פתוחה לשמוע עליהם, ואז באמת יש המון המון מצב של בדידות, ומתוך זה הרעיון הוא שהפתרון צריך להגיע במפגש בין אנשים. הגיבוש הזה של רשת של תמיכה, שמאפשרת לבן אדם בעצם לבסס מחדש את החיים שלו, לבסס מחדש את הסיפור שלו, בדיאלוג פתוח אנחנו מדברים המון על סטוריז ולא סימפטומס, כלומר, אנחנו מנסים להתבסס על סיפורים ולא על סימפטומים, והסיפור החדש על מה קורה עכשיו נבנה בין הבן אדם לבין האנשים החשובים שהוא רוצה להזמין למעגל שלו. בפרקטיקה זה נראה ממש כמו מפגשים בבית המשפחה, כשאנחנו מדברים על דיאלוג פתוח קלאסי, המפגשים האלה קורים ממש לפי הצורך, יכול להיות שבתחילת המשבר זה יקרה ממש כל יום, עם המשבר מאוד חריף, ולאט לאט תהיה הפחתה, ובעצם הצוות של המטפלים דיאלוגים, שאגב זה תמיד צוות, מצטרף אל הקהילה או אל הרשת, כמו שאנחנו אומרים בדיאלוג פתוח, מצטרף אליהם, ומי שקובע מי יהיה בפגישה, על מה ידברו בפגישה, מתי תהיה הפגישה הבאה, איפה היא תקרה, זה הרשת. בדיאלוג פתוח, מי שפונה, הוא זה ש... מזמין את המעגל, כלומר לא תמיד בהכרח מי שמזהים כ-IP או כמי שמעורר את הכי הרבה דאגה, הוא זה שיפנה, ומהבחינה הזאת זה עוד איזשהו היבט קהילתי של דיאלוג פתוח, שאם אני עכשיו אימא שמודאגת מאוד ממשהו שאני רואה שקורה עם הבן שלי, ואני מתקשרת לקבל עזרה, אז אני עכשיו צריכה עזרה, ובדיאלוג פתוח אנחנו מתייחסים למי שביקש את העזרה, הוא הפונה שלנו. הצוות בעצם מצטרף אל המשפחה עם מטרה של לשוחח בשקיפות ובהשטחה של ההיררכיה בתוך המפגשים. בדיאלוג פתוח אין דבר כזה של ישיבות צוות שמדברים על המשפחה, מחליטים כל מיני החלטות ואז באים ומודיעים עליהם, או עושים איזה מעין שיח כזה שכאילו החלטנו אותו ביחד, אבל בעצם הצוות גיבש אותו מאחורי הקלעים. הרעיון הוא שבעצם מורידים את המחיצה בין הצוות לבין המשפחה, הצוות לומד בטכניקה שקוראים לה רפלקציה דיאלוגית, איך לדבר על הכל בנוכחות המשפחה, איך להביע דאגה, איך להגיד מה עולה בי כרגע כבן אדם, במובן הזה גם הצוות נוכח שם כחלק מהקהילה, באופן האנושי.
עוד על זה ועל הלמידה של שבע עקרונות ועל הלמידה של איך עושים את הדבר הזה, אפשר ללמוד יותר באירועי למידה שלנו של דיאלוג פתוח, ובסוף ההסבר שלי אני גם אשים ככה בצ'אט כל מיני דרכים שאפשר לשמור איתנו על קשר, וגם איך פונים לליווי דיאלוגי בארץ, אז אתם תוכלו לראות. אחד היתרונות הבולטים בעיניי של עבודה עם מערכת תמיכה, קשור לקבלת החלטות משותפת שקורית בפגישות. בעצם משבר הוא מזמין המון המון סמטים שונים של קבלת החלטות. ויש פה איזושהי הזדמנות לגבש יחד החלטה שאפשר יהיה לעמוד בה לאורך זמן. אני אתן דוגמה אפילו לגבי תרופות. אחד הדברים שיודעים שהרבה פעמים מישהו מקבל החלטה לגבי מישהו אחר שהוא יקבל תרופות ובאיזה מינון ואיזה תרופות, ואז הדבר הזה לא מחזיק לאורך זמן, ומקשרים בין הפסקה בתרופות להישנות של המשבר. פה יש איזושהי הזדמנות להגיד, אוקיי, רוצים לחשוב על תרופות, בואו נזמין לפה פסיכיאטר למעגל, נשאל שאלות, נחשוב ביחד כולנו, ונגבש ביחד החלטה. החלטות כאלה יכולות להחזיק לאורך יותר זמן, כשיש מקום לכל אחד להביע את הקול שלו. בעצם התוכניות הטיפוליות הטובות ביותר שיצא לי להתקל בהן, זה, והיצירות, יצירתיות ביותר והגמישות ביותר, נוצרו בתוך מפגשי רשת. בעצם זה איזושהי הבנה שאני כאשת מקצוע לעולם לא יוכל לחשוב על התוכנית הזאת מראש ולבד עם הידע המקצועי שלי, כמו שזה יתגבש בתוך פגישה. וזה כולל תוכניות מוגנות, בדיאלוג פתוח עובדים עם המקרים, עם המקרים הכי קיצוניים שיש. דיאלוג פתוח נחקרה בעיקר על מה שקוראים לו פסיכוזה, ויש גם עבודה במצבים אובדניים. אני מדברת על דברים שקורים במדינות שבהם זה מבוסס ובחול, ואין שום סיבה שלא נוכל לתת מענה כזה גם פה בישראל, ככל שנבנה את הידע וככל שנקבל יותר גיבוי. בעצם כחלק מההבנה של כל המארג הזה, אנחנו משתמשים גם בתוך הפגישות בדיאלוג פתוח בשאלות על יחסים. אם המשבר הוא בתוך יחסים, אז אנחנו משתמשים במה שנקרא שאלות מעגליות, שאלות שפותחות מה קורה בתוך הקהילה הקטנה הזאת. ואנחנו גם עושים הנכחה של אנשים שלא נמצאים. אחד, אני אספר האנקדוטה מעניינת בעיניי, עם מישהי שעבדתי איתה, שבאחת הפגישות היה מאוד חשוב לה שיגיעו אנשים מהיישוב שלה. חלק מהאירוע הטראומטי שהיא עברה היה קשור למשהו שקרה בתוך היישוב, וממש יכולתי לראות את הטרנספורמציה אחרי הפגישה הזאת. זאת הייתה פגישה אחת, עצם העובדה שהיא יכלה לבחור מי מגיע, וזה לא חייב להיות אותם אנשים כל פגישה, כלומר הגמישות הזאת, ולבחור להביא אנשים מהיישוב ולהגיד להם את מה שיושב לה על הלב ולשמוע אותם, זה עשה לה את כל הטרנספורמציה בחיים שלה, בקהילה שלה, שלפני כן לא התאפשר לה. אני אסיים, נותר לי עוד מעט זמן, אני כן אגיד משהו לגבי דיאלוג פתוח. בעצם אחד הנתונים שהפכו דיאלוג פתוח לגישה מאוד ידועה ומקובלת בעולם, זה ההצלחה הגדולה שלה במניעה של אשפוזים חוזרים, בעצם כמעט פי שתיים מהטיפול הסטנדרטי, ויש לזה כנראה כל מיני סיבות שגם שלובות אחת בשנייה, אבל אני בהחלט מזהה שזה כנראה גם קשור בזה שאנחנו כבר מההתחלה עובדים עם הקהילה האורגנית שעוברת ביחד תהליך. כלומר, התנועה של מישהו שיוצא וחוזר בחזרה אל המשפחה שלו, אל הקהילה שלו, זאת תנועה שהיא תמיד אזור בעייתי, כשאנחנו מטפלים בבן אדם מחוץ לקהילה שלו, ופה באמת, מכיוון שמלכתחילה אין את ההיפרדות, אז יש כאן תהליך מאוד מאוד משמעותי, שמייתר כל מיני צורך של כל מיני דברים אחרים. זהו, אני אעצור כאן, אני אשמח לענות על שאלות בהמשך. תודה רבה, סיוון. אני אחר כך בשאלות, אנחנו נחזור, אפרופו רצף, נחזור אחורנית לאהרון. אהרון? כן, עכשיו יותר טוב? תגנבת אינטרנט מהשכנים? לא, התקרבתי לראוטר. יופי, זה גם פתרון. אז יאללה, אז בואו בוא תמשיך מאיפה יכולים לזורם איפה היית, ו... כן, אני... קח את זה. אוקיי.
אוקיי, אז אני רק שוב אציג את עצמי או את היחס שלי לסוטריה. קוראים לי אהרון ברלין, בן 24, ואני כרגע עובד בבית סוטריה בירושלים, משהו כמו חצי שנה, כאשר לפני שנתיים הייתי בסוטריה בשתי תקופות, אומנם קרובות זו לזו, אבל מאוד מאוד שונות באופי שלהן, כך שההיכרות שלי כמובן היא בעיקר דרך הסיפור האישי שלי ודרך הזוג עיניים שלי כשאני עובד פה, אבל בסופו של דבר היא כן היכרות שנמצאת משני הכיוונים. זאת אומרת, הכרתי, אני מכיר את המקום מתוך העיניים של מי שהתמודד עם דברים כאלו ואחרים בתוך בית סוטריה, ואחרי שנתיים, אחרי זמן מאוד ארוך במושגים האלה, לחזור בתור איש צוות, בתור מלווה, כמו שפסח תיאר את זה. והתחלתי להעיר שעבורי לפחות, ואני רואה את זה גם בכל מיני הקשרים, כמעט כל התקופות, זאת אומרת, כמעט שלושת התקופות שהייתי בסוטריה, וגם בתוך התקופות, באופנים מסוימים, היו שונות לגמרי. וזה מתחיל בדיירים שנמצאים, כמה נמצאים, מאיפה הם הגיעו, האם נוצרת כימיה מסוימת בין כולם, כי לפעמים זה לא קיים, זה לפעמים לא קורה. המקום שלי מבחינה נפשית ביחס לזה, העניינים שמעסיקים אותי בתור מתמודד, היו שונות בין הפעם הראשונה לבין הפעם השנייה, וממילא פגשתי מקום אחר, ואז באמת אני מעלה פה את השאלה, ואני חושב שזה גם שייך מאוד בכלל לכל הדיון בנושא קהילה שעולה כאן, באמת העובדה שקהילה היא משהו שמאוד מאוד קשה להגדיר אותו. זאת אומרת, כמובן שיש בספרות המקצועית כל מיני דרכים וצורות, שחלקן גם, כן, משנות ה-60, אז מדובר במשהו שונה מאוד ממה שקורה היום, או לפחות מהאופן שבו גם פסח, גם סיוון, וגם כל האנשים שעוסקים בתחום, מתארים את המושג הזה של קהילה. הניסיון הוא לייצר מרחב, וכאן אני חושב אולי החוט השוזר, גם בתור עובד וגם בתור מתמודד, כשאני נכנס לתוך הבית, אני מרגיש שאני נכנס לתוך איזשהו מרחב מוגן, מרחב, יש שיקראו אותו מכיל, או מרחב אפילו מקשיב, ואני מדבר דווקא על המילה מקשיב, משום שבאיזשהו מקום יש נתייה, גם מתוך איזשהו פחד פנימי, גם שלי בתור בן אדם, ואני מניח שגם אצל אחרים, וגם של החברה כחברה, להתבונן בהתרחשויות שקורות בעקבות מצבים נפשיים כאלו או אחרים, וישר כמובן לקטלג אותם, לתייג אותם, לתת להם כל מיני מילים, כי עומד לנו מול העיניים משהו שאנחנו לא באמת מבינים אותו, משהו שאנחנו אולי גם באיזשהו אופן מזדהים איתו, אבל לא מעזים לומר את זה. ואני חושב שהדבר הראשון שצריך בהקשר הזה, וכאן התנועה של סוטריה היא לא תנועה של התקדמות, אלא דווקא של נסיגה. זאת אומרת, אנחנו, ברגע שאדם מגיע לאשפוז פסיכיאטרי, אז כבר יש לו סימפטומים, יש לו הבחנה, הוא מקבל תרופות כאלו ואחרות, יש לו סדר יום כזה או אחר, ומה שסוטריה עשתה, זאת אומרת, במובנים מסוימים, היא בעיקר לקלף את כל האלמנטים האלה שהיו אלימים בהרבה מאוד מובנים, אבל בעיקר לא אחראים, או במילים אחרות לא קשובים לעניין המורכב הזה שנקרא בריאות הנפש. ובכלל, כשעוז הסביר לי קצת על הכנס הזה, ועל זה שהוא חלק מסדרה של מפגשים, עניין אותי בכלל האופן שבו הוא רואה את זה, לא יצא לי עדיין לדבר איתו על זה, אבל האופן שבו הוא מזהה את הדמיון והשוני בין מה שאנחנו מכנים בעלי מוגבלות, לבין מתמודדים עם עניינים נפשיים. כל אחד ואיך שהוא מעדיף לקרוא לזה. והדמיון לכאורה, במבט ראשון, לא בטוח שהוא כזה ברור. הנושא של בריאות הנפש,
הנושא של בריאות הנפש, וגם הוא גם הוא רחב מאוד, יש בו המון המון צורות. בגדול הוא מכניס בתוכו גם אנשים בעלי דיכאון וגם אנשים שחווים פסיכוזה, כאשר לא בטוח שמדובר באותו העניין. זאת אומרת, אולי פסיכיאטרית החלקים במוח הם זהים, אבל לא בטוח שמדובר באותו העניין ושצריך לגשת אליו בצורות שונות. וזה נכון גם ביחס לסוטריה, שמקבלת לפה באמת אנשים עם עניינים שונים, וזה לא שיש כאן החלטה שכל הדיירים שמגיעים לסוטריה מגיעים עם סוג מסוים של התמודדות, אלא יש קשת מאוד רחבה של התמודדויות שלפעמים אין ביניהם קשר. אז בהקשר הזה, זאת אומרת, לראות את אני רואה פה שתקנו אותי, זאת אומרת, אנשים עם מוגבלויות ביחד עם מתמודדי נפש, והאם בשניהם הקהילה עושה את אותו הדבר, אז זאת שאלה שכדאי אולי לשאול. מה שכן, אני חושב שהמכנה המשותף שלהם, וזה אני חושב נכון לגבי לא מעט הקשרים, זאת העובדה שכמעט כולם לא מסוגלים, או לפחות מתארים חוסר מסוגלות לתפקד. זאת אומרת, כאן אני רואה את זה המון, זאת אומרת, רוב הבעיות של אנשים, כמו שהם מציגים אותם, קשורות בעובדה שהם לא מסוגלים למצוא לעצמם עבודה, להקים משפחה, לדאוג לעצמם לקניות, לשכור דירה. ואני חושב שגם, גם ההתעסקות שאני לא מכיר אותה, אני ממש מעט שמעתי אותה דרך עוז, אבל הניסיון לחקור את האופן שבו אנשים עם מוגבלויות נמצאים בתוך החברה, וגם הם מבקשים לתפקד בתוך החברה באופן שווה כמו שכל אחד אחר, רוצה, אז מלא יכול להיות שהרצון המשותף הזה, אולי הוא גם הלב והבסיס של העובדה שהמבנה של קהילה יכול לעבוד עבור שניהם. וכאן באמת השאלה היא, כמובן שכל מקרה לגופו וכל נושא, זאת אומרת, זוקק עניין אחר, אבל אני חושב שבהקשר של בריאות הנפש, הנושא הוא קצת יותר עמום, ולכן הקשת יותר רחבה, ולכן ממילא גם האפשרות לטפל או לעזור, כמו שפסח אומר, אם במידה וזה הרצון שלנו, הדבר נהיה מורכב יותר, כי אנחנו עסוקים במשהו שאנחנו לא באמת רואים. אנחנו עסוקים בדיכאון, שזה באמת, מי שחווה דיכאון, בין אם זה לפרקים, בין אם זה חזק, בין אם זה כרוני, מדובר באמת בתחושה כמעט שאי אפשר להסביר אותה, כמעט שאי אפשר להעביר אותה למילים. וכשמגיע אדם כזה אל מקום כמו סוטריה, אז זה לא שיש לנו משהו נורא נורא ברור שאנחנו יכולים לעבוד איתו. לבוא אליו ולהגיד לו, מה שיש לך זה 1, 2, 3, ואתה תצטרך לעבור 1, 2, 3, אנחנו צריכים אותך גם, כן, גם כחלק מהקהילה שלנו. זה לא עובד ככה, זאת אומרת, זה תחום שצריך לנחש בו הרבה מאוד, זה תחום שצריך בהחלט, כמו שאמרתי קודם, לקחת המון המון צעדים אחורה, לנסות להבין, כאילו, קודם כל מול מה עומדים. ובהקשר הזה אני חווה את סוטריה, אני אגיע אולי לחלק האחרון, אני לא יודע כמה זמן נשאר לי. בוא ניתן עוד שתי דקות, אהרון, בסדר? שתי דקות, בסדר. אז רק באמת, אני אסיים את המשפט. אם אני אתחבר רגע למה שאמרתי בהתחלה, אני גם בנושא של מתמודדי נפש וגם בנושא של אנשים עם מוגבלויות, בסופו של דבר אני חושב שאני לא כאן כתחליף לטיפול, אני לא כאן כדי לעזור לאף אחד, אני לא מתיימר לדעת לעזור למישהו, אני לא מתיימר לומר למישהו שיש לו בעיה מסוימת, כאילו העובדה שהוא שומע קולות, זה שבהרבה מאוד חוגים זה לא דבר מקובל, אני מאמין לו. ובהקשר הזה אני תופס את סוטריה במובן הכי חזק, כזוג אוזניים מאוד מאוד גדול, וזוג ידיים
בסופו של דבר, עם כל עם כל הצדדים השונים, וכמובן שיש כאן, זאת אומרת, יש לזה מחירים, אבל זה האופן שבו אני פועל, ושחלק מעמיתי פה בבית עובדים איתו, שבאמת בסופו של דבר, אני כאדם לא מעוניין לעמוד מול הדבר הזה, ולהגיד לו, אני יכול לעזור לך, אני יכול לגרום לך להפסיק לשמוע את מה שאתה שומע, לראות את מה שאתה רואה, להרגיש את מה שאתה מרגיש. אני שם כדי לשמוע, אני שם כדי אפילו למצוא נקודות דמיון ביני לבין האנשים, ואני חושב שגם בסופו של דבר זה מה שאולי מייצר את מה שאנחנו קוראים לו ריפוי, מילה שאני לא אוהב להשתמש בה, אבל הוא מה שמייצר את הלגיטימיות של האדם כאדם לא מתפקד. כאדם שאומנם הוא לא יכול לעשות שום דבר, אומנם צריך לעזור לו בכל מיני דברים, צריך להזכיר לו על דבר כזה או אחר, צריך להרגיע אותו, אבל היות והוא אדם, אני מכבד אותו כאדם, וממילא יכול להיות שדברים ישתפרו, ויכול להיות שדברים לא ישתפרו, אבל אני לא רוצה לבוא בתור תודעה של מטפל, או בתור תודעה של מישהו שבא לעזור, או כמישהו שהוא בעל ידע ומעניק לאחרים. תודה רבה, אהרון. תודה רבה לכולכם, גם לפסח וגם לסיוון וגם לאהרון, וזה הזמן שנפתח את המפגש לדיון. לשאלות, היו פה המון הערות והמון שאלות בצ'אט. לא נספיק את כולם, אני אנסה לדלות כמה. אני גם מזכיר לנו שהסדרה הזאת היא גם פתוחה לקהל הרחב וגם לסטודנטים בקורס שאנחנו מקיימים בבית הספר לעבודה סוציאלית, אז אני גם אתן אפשרות לסטודנטים, והראשון שאני רוצה לתת לו, עמית, אתה רוצה לדבר או שאני אשאל? עמית דנקורט? דנקורט? אתה נמצא פה? טוב, אז אני אקח את הדברים של עמית, זה עלה בכל מיני צורות כאלו ואחרות, בעצם שאלה... רוני, עכשיו אפשרת לי. למה אתה רוצה שאני אתייחס? היו כל מיני שאלות, תבחרת השאלה שאתה רוצה, אבל אני אשמח לשאלה אחת, יכול להיות, שאלת בהתחלה אם אני זוכר נכון גם על המדיניות, ובעצם איך מאפשרים דבר כזה ברמת המדיניות? כן, אני ככה, מכיוון שאני כן עובד במערכת, ואני מכיר את הפלוז, את הלקונות במערכת, אז אני ככה תוהה באמת דיאלוג פתוח ובתים מאזנים יהפכו לאיזשהו מיינסטרים בטיפול, והשיקום, וצריכו באמת להיכנס למיינסטרים, כי אני חושב שיש הרבה אינטרסים, בטח של בתי החולים, שהמחלקות לא ידלדלו, שהם יקבלו תקציבים, של המודל הרפואי כמובן, ששולט בכיפה ושם, אצלנו לפחות בהיררכיה ככה את הדעה ואת התפיסה של הפסיכיאטרים, אנחנו מדברים על דיאלוג פתוח ועל הגישה הדיאלוגית, שמכבדת את כל הקולות, ואני ככה טועה, אני מבין שבמדינות אחרות זה כן נכנס יותר ויותר, אני טועה אם במדינת ישראל, זה לא חזק מדי, השליטה כאילו שהמערך הפסיכיאטרי של הפסיכיאטריה הממוסדת, מה שנקרא. אני ככה, לפני שפסח אתה נראה שאתה רוצה לענות, אני אקחתי גם את השאלה של עמית, ואני אוסיף לה עוד, תת שאלה בתוך הסיפור הזה שהיא לא מתייחסת רק לאפשרות לקדם את זה בקביעת מדיניות, אלא אולי שאלה נוספת אולי מהותית בהקשר אחר, זה שהאם הגישות האלה, שגישות רדיקליות, ובכלל גישה שמדברת על קהילה, איך מונים את המסמוס של הרדיקליות ואת המסמוס של הקהילתיות במעבר למדינה? כלומר, ברגע שהופכים את הפרויקטים האלה, שפרויקטים מקומיים, שהופכים ומתרחבים, ומעבירים את זה, לפחות בשאיפה שלי לידיים, גם של המדינה, איך עדיין מצליחים לשמור על העקרונות, בעיקר גם העקרונות של הקהילה כשדיברת עליהם. וזה פתוח לשלושתכם, מי שרוצה ראשון או רוצה, אז תפתחו פסח, אני רואה שאתה. כן, תודה מיטל על השאלה שאתה מעלה כאן. השינויים שמתחוללים עכשיו בתוך המערכת, מדובר באיזה מאמץ מרתוני, שזה ייקח זמן. סוטריה, הבית הראשון שהקמנו היה אחרי 12 שנות תכנון עד שיכולנו בית אחד.
משהו כמו דיאלוג פתוח בא ממקום אחר לגמרי, אבל גם זה עכשיו בזירה. וסוטריה, דיאלוג פתוח, שני דברים כל כך שונים, אבל זה אותה מנטליות של קהילתיות, של להקשיב לאדם. איך מכניסים את הדבר הזה בתוך המערכת? זה לא עניין של בן לילה. זה תהליך שההחלטה האסטרטגית שאנחנו החלטנו, שאנחנו רוצים לעשות את ה... איך נקרא לזה, אולי השתלטות ידידותית על המערכת. אני לא רוצה שאנחנו נחשב רדיקלים. ידיד פסיכיאטר מאוד בכיר באיזה פורום אמר משהו עליי בהקשר של הלימודים בבית ספר לרפואה, שאני לא מיינסטרים, ואני מודה שאני לא אהבתי את זה, ואני החזרתי לו יותר מדי חזק, אני התנצלתי אחר כך, כי מאוד חשוב שאנשים יבינו שמה שאנחנו עושים זה מאוד מיינסטרים, כי אנשים מבינים כמה שהדברים האלה חשובים. יש ללא ספק אינטרסים, יש ללא ספק עניין של בתי חולים ומיטות שצריכים למלא אותם. אנחנו לא מנסים עכשיו לשנות את הדברים האלה מהר מדי בצורה לא סבירה. אנחנו בהחלט משתפים פעולה. הייתה עוד שאלה, למה זה כל כך מסובר, זה אישור כזה וכזה וכזה, עד שבכלל נכנסים לבית מאזן. נכון, יכולנו להיפטר מהקופות, לעשות בית אחד או שניים בוטיק לעשירים, וההחלטה שאנחנו רוצים להיות חלק של המערכת. העובדה שיש יום 9 בתים מאזנים, וכל בית קצת הם דגשים אחרים, אבל כולם הם הרעיון הזה של טיפול אנושי בתוך הקהילה, טיפול מקצועי, זה מרשים ביותר. 3 בתי סוטריה זה יותר מכל מדינה אחרת בעולם. 9 בתים מאזנים זה משהו מאוד מיוחד. זה עדיין רק התחלה, אני מעריך שיש פוטנציאל שוק של קרוב ל-100 בתים מאזנים, אבל אנחנו מאוד קרובים לטיפינג פוינט, לרגע שיהיה מובן מאליו שמי שצריך לשלוח את בן משפחה אהוב, את בת משפחה למסגרת של השכחה, טיפול, פיקוח 24/7, אז הקו הראשון, איפה המיטה הפנויה בבית מאזן שקרוב אליה? אז עכשיו זה מסובר, הקופות מסיבות מובנות מאוד רוצות ללמוד את העניין הזה, רוצות לדעת שהם לא משלמים גם על השפוס וגם על בתים מאזנים. זה מהלך מאוד מורכב, יש לא מעט, יש הרבה תמיכה ממשרד הבריאות, מדוקטור טל ברגמן, ראשת שירותי בריאות הנפש. הקופות החולים יותר ויותר מתחממים לשירות הזה, אני... יש להם את השיקולים הכלכליים, איך יכול להיות שלא, הם רוצים לדעת למה הולך הכסף, כל זה במסגרת פיילוט, אבל משנה לשנה רואים איך שהם יותר איתנו, וזה רק עניין של זמן עד שהבתים המאזנים יתפסו את מקומם הראוי בתוך המערכת. ובצורה מאוד טבעית, דיאלוג פתוח יותר בקהילה, אבל כל כך משתלב טוב עם מה שעושים בתוך בתים מאזנים אצלנו, מאוד מנסים כל שבוע לקיים שיח ברוח דיאלוג פתוח, יש בית של תקווה בצפון, שדוגר מאוד בדיאלוג פתוח, אז הדברים האלה הם קורים, יש את התסיסה הזאת בתוך המערכת, יש כל כך הרבה שינויים בישראל, דווקא במקום טוב, במפת העולם, מקום חם של שינוי ועניין, רק צריכים להמשיך לקדם את זה בצורה נכונה. אני אשמח להוסיף לפסח משהו לגבי דיאלוג פתוח באופן ספציפי, אחד שבאמת, אם לוקחים את פינלנד, ששם כבר מדובר החל משנות ה-80, אז אנחנו כבר הרבה שנים, המודל הזה קיים שם, אבל אחרי 20 שנה של הטמעה, באותו אזור, אז באמת הבית חולים הפסיכיאטרי שם צומצם ל-20 מיטות, שגם הן לא מלאות לגמרי עד היום. כלומר, זה כן הייתה תנועה,
של החלפה, של, של, של צמצום של השירות הזה. אני רואה שתי דרכים להתפתחות במובן הזה. אחת זה באמת מה שקורה היום עם הבתים המאזנים, שלאט לאט יש עוד, נכנסים להסדרים עם הקופות, שאלו בצ'אט למה בכלל לעבוד עם המערכת, אם אנחנו רוצים שזה לא יהיה שירות לעשירים בלבד, אין לנו דרך אחרת, אלא לעבוד עם המערכת, וגם יש לזה כל מיני יתרונות במובן הזה שאנחנו רואים מערכות קיימות, ממירות את עצמן, ובעצם עוברות תהליך בתוך המערכת, ברחבי העולם ראינו את זה, עם דיאלוג פתוח באופן ספציפי, ואני אגיד שבבריטניה כיום מתקיים מחקר במענק ממשלתי, כדי להחליף את הטיפול קו ראשון במדינה, מבתי חולים פסיכיאטרים לדיאלוג פתוח. זה מחקר אורך של 5 שנים במענק מאוד מאוד גדול, משלב הרבה אוניברסיטאות, וזאת היא דרך נוספת למשל שהיא באמת, הלוואי שזה היה יכול לקרות גם כאן, אבל אני אגיד שכאילו בשקט בתוכי אני גם שואפת לזה, עם דיאלוג פתוח, שזה גם יקרה פה. בסדר גמור, אני אמשיך, כי יש לנו המון שאלות ואני רוצה להמשיך, ואני ראיתי את כל השאלות, לא נפתח לכולן, יש גם שאלות ששאלו בצ'אט של הקורס, אבל אני אמשיך הלאה לשמואל, שמואל אתה איתנו? אז אנחנו נחזור אליך עוד שנייה, שמואל, אנאיס, היו לך כמה שאלות, בואי תבחרי שאלה אחת. אנאיס, את פה? טוב, אוקיי, עכשיו. בואי, אני לא שכחתי, רק כך יהיה זה. אנאיס, בואי, יש המון שאלות, אני בטוח שיש לך. בואי תבחרי אבל שאלה אחת. אני רוצה לדבר על העניין המאוד מאוד עקרוני. אנחנו, אסור לנו לשכוח, ואני רואה שבהרצאות כאן, כל הדוברים שכחו את הנושא שמדובר בעצם במערכת שמושתתת על פי חוק ששולל מאנשים זכויות, על פי פרקטיקה שמתייגת אנשים מתוך שפת סימנים של DSM, שהרוב היום מבינים שבעצם אין בדיוק בסיס משמעותי לכל התיוגים האלו, והשאלה שלי מאוד פשוטה. קודם כל, באמת למה לרצות להביא פרקטיקות רדיקליות לתוך מערכת שהיא מערכת שמושתתת על פי חוק שבעצם שולל זכויות מאנשים, ואיך בכלל אפשר ליישם את זה? זאת אומרת, איך מיישמים דיאלוג פתוח שבעצם רובנו יכולים, ואני אגיד את זה בצורה הכי קיצונית שיכולה להיות, יכולים תוך רגע להיחטף מהמקום הטבעי שלנו, להכניס אותנו לתוך מתקן כליאה פסיכיאטרי, לסמם אותנו תוך רגע ולהלעיט אלינו הרבה מאוד פרמקולוגיה פסיכיאטרית. איזה דיאלוג פתוח אפשר לעשות בתוך מערכת כזו, ואותו דבר לפסח, איך אפשר בעצם לתת מענה של בתים מאזנים, כל עוד הגילדה הפסיכיאטרית מושכת ומקבלת ביסוס מהחוק, שהיא זו שקובעת בעצם את הסלקציה, מי יהיה בתוך בית מאזן, מי לא יהיה בתוך בית מאזן. אז תתייחסו קצת לחוק הזה ולאיך הוא משפיע על האפקטיביות של השירותים שאתם מספקים. אני מקווה שאמרתי ברור. אמרת ברור, דרך אגב, אנאיס, אני לא יודע אם זה בדיוק יושב על אותו דבר, אבל אני אשאל שאלה שבעיניי מתחברת לזה, דיברת פסח, נראה לי גם סיוון וגם אהרון, בצורות כאלה ואחרות, על יחסי כוחות. בתוך הפרקטיקה שלכם, ועד השאלה איך מייצרים שוויוניות או מבטלים יחסי כוחות, כשבחוץ, או בתוך, במקרה למה שאנאיס מתארת, המערכת של החקיקה, של המדיניות, היא בעצמה מפעילה יחסי כוחות לשוויים, היררכיה וכל מה שהיא תיארה לפני כן. זה נכון, אנאיס? זה גם מתחבר לזה. כן, אבל אני גם אשמח שיגידו משהו על החוק הזה ואיך זה משפיע עליהם, אם בכלל. אוקיי, סיוון, אני, את? אוקיי, תודה שאת מעלה את השאלה המאוד קשה וכואבת הזאת. להיות חלק של המערכת, אם אני רוצה למקסם את הפוטנציאל להיטיב, אני חייב ללכת לשם. ואני
אם אני רוצה שהכי הרבה אנשים יוכלו להנות מהדברים החדשים שמציעים, אני לא רואה אפשרות. יש שיחות כאלה לפעמים בתוך הבתים שלנו, מה פתאום קופות חולים, מה פתאום להיות תחת העין הפקוחה של הרגולטור, אני לא רואה אפשרות אחרת, אם מעבר ל... כלומר, את מביאה תאומת שזה המצב, תאומת מאוד מובנת, אבל אני לא הצלחתי לפצח את השאלה מה האלטרנטיבה. אני לא רואה עוד איך אפשר להתחיל הכל מאפס. עכשיו, ואני יודע, כבר הרבה שנים אני אומר שזה לא, שבבית חולים, איפה שעבדתי הרבה שנים, אז מעט מאוד יש דברים כמו קשירות ובידודים, אבל מספיק שפעם אחת מישהו נקשר, והעננה כבר מרחפת על, על, על כל המקום, כי כל אחד יודע זה יכול לקרות. ואת אומרת, זה לא רק במחלקה, זה למעשה בבית מאזן הלכאורה הכי נחמד, קהילתי, שיכול להיות, גם אותו איום מרחף. ואני אומר שזה נכון, אני לא יכול להתכחש בזה, שזה קורה, אנחנו לפעמים מאשפזים אנשים, שאנחנו לא יודעים מה לעשות, כי יש איזה חשש לאלימות, לסכנה, ואז אנחנו גם בלית ברירה ובלב כבד ובתחושה עמוקה של כישלון, אנחנו שולחים לאשפוז כפוי. אני לא יודע באותם מצבים מה הייתי יכול לעשות, חוץ מאשר לשלוח, להביא משטרה, שגם את זה עושים לפעמים, אבל אני לא חושב שזה יותר טוב. השאלה קשה וסבוכה, ואני לא טוען שפתרנו את כל את כל הקשיים. אני חושב שאנחנו מאוד מטיבים עם אנשים. אני חושב שאנחנו משנים מאוד את הפרדיגמה, את המודל, לפי זה מתייחסים לצרות של אנשים. הזכרת גם את ה-DSM והאבחנות, זה לגמרי לא חלק של השיח בתוך הבית. כן, אתה צריך לכתוב לפעמים מכתב לקופת חולים, אין מי לדבר, אתה לא מדבר את השפה, אבל זה לא שפה בכלל בתוך הבית, זה שפה של אנשים בכל מיני מצבים, בכל מיני מצבים אנושיים. אבל אנחנו... אני לא מוצא פתרון לשאלות המאוד קשות שאת שואלת. רוב רובם של האנשים שעוברים דרכנו יכולים להעיד כמה שזה מאוד שונה ממה שהכירו. וכן, אנחנו צריכים לעבוד לשפר את זה עוד יותר. איך אנחנו יכולים לעבוד בתוך החוק? יש שינויים רבים שצריכים לעשות בחוק, אבל אין אופציה לעבוד לא תחת החוק, זה לא אפשרי. ואנחנו מודדים עם זה יום יום, לרוב בהצלחה גדולה, ולפעמים ממש לא. זה היה מעניין להקשיב לך פסח, אני חושבת. את זה שהשאלה הזאת כל הזמן, מה שהיא עושה לי, לוקחת אותי לשאול את עצמי, איך פותרים בעיה, איך פותרים בעיות. יש ריבוי של בעיות בבריאות הנפש היום, פשוט, אז לקרוא לזה בעיות זה אפילו, יש מחדלים אפילו, כן? יש דברים גדולים שהם קוראים שהם לא בסדר, ואז שאלה אם איפה מתחילים לעשות את התיקון, והאם תיקון קטן, איך, אין היום מחלקה שפועלת בדיאלוג פתוח, כן? יש אנשים שבאו ולמדו ומתחילים לעשות משהו בקטן. האם השינוי הזה הוא חסר טעם? אם בכל זאת עדיין מתרחשים כל מיני דברים קשים, אם עדיין יש אשפוזים בכפייה, אני קטונתי מלהגיד את זה. וגם אני רוצה להגיד כאן עוד משהו, שאחד הדברים שכן רואים אותם גם במחקר על דיאלוג פתוח, ואני יכולה להגיד גם בתור מי שעבדה בסוטריה, שגם אנשי מקצוע מחפשים היום דרכים אחרות לעבוד, ומין הסתם,
לעבוד במערכת שפוגעת בזכויות אדם, זה גם בסופו של דבר שוחק את, ה, את, את, ה, את מי שמפעילים כל מיני פרקטיקות של כוח, ואני מאמינה שזה עניין של, לא של מהפכה, אלא של אבולוציה, לא של רבולושן, אלא של אבולושן, אבל שהיא כוללת שינוי מאוד מאוד עמוק בתפיסה של מה זה בכלל משברים נפשיים. אם לא נתחיל אותה עכשיו, את האבולוציה, אז מתי? כאילו, אבל צריך להתחיל איפשהו, וזה נכון שלא הכל ייפטר בבת אחת, אבל בסדר, בשביל זה אנחנו עקשנים, ובשביל זה נמשיך עד, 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 עד שהדבר הזה יגדל ויגדל. תודה רבה, סיוון. שמואל, אנחנו, תודה, נעיס. שמואל, אנחנו נחזור אחורנית אליך, ופתח את המיוט. פותחים לך את המיוט ואתה תוכל לשאול את השאלה, אלן שמואל. מי אמותי? כן, רק דבר בקול חזק יותר. כן, פשוט יש בעיה במיקרופון של הטאבלט. אז רציתי לשאול את פסח, למרות שגם כיוון כמובן יכולה להתייחס לזה. אנחנו מדברים על מסגרת ממוסדת ומאורגנת כמו סוטייה שמתמודדים עם בעיות ומצוקות נפשיות נמצאים שם תחת פיקוח ומטפלים ודואגים להם, אבל רציתי לשאול כיצד ניתן ליצור קהילתיות עבור אנשים כאלה כאשר הם יוצאים את כותלי המקום הזה או מקום אחר מהסוג הזה, חוזרים לשכונה, חוזרים לעיר, כיצד עוזרים להם לבנות קהילתיות בתוך המקום שבו הם חיים באופן יומיומי, כולל השתלבות בחברה הרגילה שבתוכה הם נמצאים יומיום. תודה. תודה שמואל. השאלה פתוחה לכולם, דרך אגב, גם לאהרון, גם לסיוון וגם לפסח. טוב, סיוון, לא מספיק לחייך, אני צריך תשובה. איך מייצרים את הקהילתיות לאנשים שאחר כך חוזרים לביתם ולפעמים לאותם מצבים אגומים שבאו משם, זה נכון, הקהילות הטיפוליות המסורתיות של כל 100 שנה שהן קיימות, היו מסגרות שהיו מתקיימות לפעמים שנה, שנתיים ושלוש, השהייה הממוצעת בסוטריה זה קצת יותר מחודש, האם זה לא קצת יומרני לדבר על קהילה? כן, זה קצת יומרני, אנחנו מנסים מה שאפשר במגבלת הזמן הקיימת לקיים קהילה, ואנחנו מקווים מאוד שאנשים לוקחים מזה דברים אחר כך כשהם חוזרים לאן שהם חוזרים. אז מבחינת הגישה הפנימית כלפי הזולת, כלפי הפוטנציאל של קהילה, אנחנו מאוד מקווים שמשנים משהו שהולך עם האדם שעוזב אותנו, ורואים שלפעמים כן ולפעמים לא, זה אין דבר שכואב בלב כמו לראות שאחרי כל המאמצים האדירים להשיג משהו בתוך הבית, אדם חוזר לאן שהוא היה, ואחרי מעט זמן הכל חוזר למה שהיה, זה נורא קשה. ולכן אנחנו גם מנסים, הרבה זמן מנסים, ולאחרונה מצליחים גם להתחיל מסגרות בתוך הקהילה בשביל הבוגרים שלנו, לא דברים מאוד יומרניים או שפתניים, אבל להמשיך עם איזשהו קשר, עם איזו אפשרות עדיין להיות בתוך מסגרת ברוח סוטריאנית, כמו שעמי הרצוג שצטטתי קודם הצליח להוביל, ועוז כאן הם אחראי על הפגישות האלה, הקבוצות האלה שמקיימים אחרי שמסיימים, שחלק של הבוגרים משתתפים בזה, יש עוד יוזמות שמתחילות לקרות, ללא ספק זה לא מספיק, זה התחלה בלבד. אני מקווה שבהמשך יהיה עוד הרבה דברים חיובים בכיוון הזה לדווח עליהם.
אני כן אגיד שהיוזמות הכי מרגשות בעיניי היו היוזמות הספונטניות, לפחות אני יודעת בבית נשים, שכאילו לא פעם יוצא שאני אהיה קבוצה, והקבוצה הזאת תומכת אחת בשנייה גם אחרי הסיום, ונוצרים קשרים מאוד מיוחדים שדרכם מתאפשר משהו אורגני, שהוא לא מאורגן על ידי מישהו, הוא מאוד מאוד משמעותי הרבה פעמים. תודה רבה. אני רוצה, שאלו אותי כמה שאלות צוות המרכז, אני רוצה לשאול שאלה אחת שאולי מתחברת לדברים, שארון זה גם מתחבר לדברים שאמרת, וגם מתחבר לדברים פסח וסיוון שדיברתן עכשיו. אני אנסה לדייק את הדברים. קודם כל דיברת, ארון, על ההבדלים, השוואה בין אנשים עם מוגבלות לבין קהילת מתמודדי נפש. אנחנו לפחות במרכז שמים את הדברים ביחד, לפחות בחוויות ובחסמים החברתיים, ובסטיגמה וכך הלאה, אבל זה מעלה כן שאלה, כי הרבה פעמים כשאנחנו דנים במרכז ובכלל בלימודי מוגבלות על קהילה, אחת השאלות שאנחנו שואלים אותן, את עצמנו, זה איך אנחנו מייצרים, איך אנחנו מתמודדים עם האיביליזם, עם הסטיגמה שיש בחברה ובקהילה, ובין השאר איך אנחנו מציעים מערכת ערכים חלופית. כלומר, אחת ההנחות יסוד שלנו זה ש... או של לימודי מוגבלות, זה שהרבה פעמים הקושי של אנשים עם מוגבלות להשתלב בחברה, זה כי החברה מציבה מערכת ערכים אייביליסטית, כזאת שלא נותנת מקום לאנשים עם שונות גופנית, או עם קצב חיים אחר וכך הלאה. כלומר, אנחנו נעשים, המטרה היא בין השאר גם לאתגר את הנורמות בחברה, של מה זה נורמלי, מה זה לא נורמלי וכך הלאה. ואז השאלה שלי, ואני עכשיו מגיע לשאלה, זה איך בסוטריה, בדיאלוג פתוח, זה לא רק הטיפול באדם, אלא בין השאר הטיפול בקהילה. כלומר, לנסות לחשוב אולי על מערכת חלופית, במקרה הזה, על מערכת ערכים חלופית, ובכלל איך אנחנו מייצרים קהילה שהיא קהילה מכילה. זה מתחבר למה שאמרתם כמובן עכשיו. אז שאלה פתוחה לשלושתכם. בא לי לשמוע את אהרון. גם אני רוצה. זאת שאלה גדולה שאני לא... אני לא בטוח באמת שאני ראוי לענות עליה או לומר עליה משהו באמת יותר מדי רציני. באופן כללי, השאלה איך משנים שיח, האם יש אפשרות כזאת, זאת שאלה ששווה לעמוד עליה, וזאת גם שאלה, אגב, שאולי שווה לשאול עליה, אם אנחנו רוצים להשקיע משאבים בעניין הזה. זאת אומרת, האם סוטריה מתעסקת בעיקר בתחום שלה, ולהרחיב את מה שהיא עושה לעוד מקומות, וממילא, מה שיקרה זה שבחוץ דברים ישתנו, או שאנחנו כן מנסים לעשות איזשהו הליך, לא הייתי קורא לזה שיווקי, אבל כן ניסיון כלשהו להכניס אל השיח משהו קצת אחר. אני כן אומר שצריך בראש ובראשונה להבין מאיפה הגיעה ההדרה הזאת בשיח. ואני מוצא אותה לפחות באופן אישי, גם מצד תחושות אולי אינסטינקטים שעולים לי. אני תופס אותה בעיקר כסוג של פחד. זאת אומרת, יש כאן מישהו שעומד מולי, שאני לא, אני הוא נראה בדיוק כמוני, כי גם אני בן אדם וגם הוא בן אדם, ושנינו עברנו חוויות כאלה ואחרות, והבן אדם רואה דברים, או שהוא לא מסוגל ללכת. זאת אומרת, כשעיוור הולך ברחוב, אז כולם מסתובבים לראות אותו הולך עם המקל, זאת אומרת, משהו מפחיד קצת קורה בסיטואציה הזאת, וממילא גם הרצון לדחוק הצידה, הרצון להעביר לשוליים. זאת אומרת, אם מישהו יבוא ויגיד, אם כל המשוגעים האלה יראו אור יום, אז מה יקרה לנו? אז זאת אומרת שיש כאן איזשהו ניסיון של האדם או של חברה בכל מיני צורות שלה, לשמור על עצמה, ודרך זה היא מקיאה החוצה את העניין הזה, ואז הייתי, אני אומר את זה טיפה בהומור, אבל גם באיזושהי רצינות, להשתמש בפרקטיקות של דיאלוג פתוח, לעמוד מול הדבר הזה. זאת אומרת, לא להילחם על השיח שלנו, השיח שלנו צודק, אתם, כאילו זה לא איזה שיח רציונלי שאנחנו יכולים להתווכח איתו, ובסופו של דבר לשכנע אותו שאנחנו צודקים, מדובר בפחד. מדובר בחשש, מדובר בחרדה, במובנים מסוימים לכל דבר ועניין,
ואנחנו אמורים לדעת מה אנחנו עושים עם פחד וחרדה, אצלנו ואצל האנשים שבאים, אז ממילא אולי גם עם הציבור בחוץ. תודה. סיוון ופסח, להוסיף על זה? אני תמיד אוהב להקשיב לך שאתה מבין את הדברים הארון, זה תמיד מעשיר. אני רוצה לשנות את כל החברה, אבל אין לי סיכוי. אני מנסה בחלקה קטנה שלנו בסוטריה לעשות שינוי בכל התייחסות להתמודדות נפשית. וכמו בסיפור החסידי הוא שאתה דואג לחלקך הקטן, זה כבר יקרין, זה כבר ישפיע בחוץ. אנחנו רואים את זה רואים את זה הכי חזק, את האנשים שכבר ותיקי המערכת וכבר הפנימו עמוק עמוק, הפנימו מאוד את הסטיגמה מופנמת מהחברה, והם לומדים שאין, לוקח להם זמן ללמוד שזה לא צריך להיות כך. ואני וגם המשפחות כבר, שלפעמים נורא לראות כמה שקשה להם, ומעצם העובדה שיש התמודדות כזאת, וגם הם מגיעים למקום אחר. לאט לאט אני מקווה שאנחנו כובשים עוד ועוד חלקים של החברה, אבל נעשה את זה רק על ידי עבודה יומיומית שלנו, ואין לנו תוכניות לשיפור החברה באופן חזיתי. אני אתן לך אנקדוטה. בשבוע שעבר נכנסה משפחה לסוטריה אחרי אינטייק להסתכל על הבית, וזה היה כל כך מעניין לראות בית סוטריה אנשים פשוט בתוך שכונה, בית רגיל בתוך שכונה, לעומת באמת בתי חולים פסיכיאטרים שהם תמיד ממוקמים בקצה או ליד מטווחים, או ליד מזבלה, או ליד בתי קברות, שזה באמת כל כך מייצג את ההדרה, ומעלינו יש שכנים, סתם שכנים בבניין, שיש להם מרפסת, והשאלה, רגע, המשפחה, מי פה? אומרת, שכנים. וזה ממש היה כמעט בלתי, רגע, פה גם זה שכנים רגילים, כן, זה שכנים, זה השכנים שלנו, הם לא אוהבים שעושים להם רעש כשעומדים שם, אז תיזהרו, והם ככה, והם רגישים לסיגריות פה, שכנים. עצם זה, ולראות את התגובה ולהבין שזה, זה שינוי, גם אם המשפחה הזאת לא תיכנס לסוטריה, כן, יש שכנים, צריך גם להתחשב בהם, כל מיני כאלה, כן, סיפור לפעמים, אבל כן, שכנים. תודה סיוון, אני רואה שיש פה עוד המון שאלות, אפרת גם לך, אבל יש פה שאלה של סטודנט שאני אשמח לשאול אותה, היא שאלה, וזה אולי שאלת סיכום, כי פסח צריך לאסוף את הילדים מהגן, את הילד מהגן, יש לכם מחשבה על איזושהי נקודת תורפה, חיסרון בגישות שלכם? זאת אומרת, בדברים שהצעתם עכשיו, איפה אתם רואים את הקושי, את האתגר בגישה, בפרקטיקה? בוודאי, לא, אנחנו לא מצליחים לעזור לכל אחד, יש אנשים שלא מצליחים להגיע אליהם. זו תשובה של אני יותר מדי פרפקציוניסט, השאלה אם יש באמת תשובה גם בהקשר של לנסות למצוא אולי בליינד ספוטס במרכאות בתוך הדבר הזה. כן, טוב, בהגדרה אני לא רואה את הבליינד ספוט, אבל אני בסוטריה אנחנו מאוד זורמים ויחסית מעט מאוד כללים וגבולות יחסית, זה לא מתאים לכל אחד, יש אנשים שצריכים משהו אחר, יש אנשים, קשה לי מאוד להודות בזה ו ובואי גם מקליטים אותי, קרה שאנשים שעזבו אותנו מרצונם ועברו חוויה יותר טובה בבית חולים. אני לא יודע אם הם חיפשו איזה נוקשות או איזה גבולות או מה שאנחנו לא יכולים לתת. זה דבר שמדיר את שנתי מעיניי, אבל כן, יש
משהו שם ש... שצריכים להבין יותר לעומק. אני לא יודע אם אני עונה, אבל... כן, כן. יש משהו שאתה רוצה להגיד בהקשר הזה? כן. יש המון. תודה, אהרון, תודה, אהרון, זה מספיק. כן, פסח אתה מכיר אותי... בעצם אתה מכיר אותי, זה לא חדש, יש בוודאי, יש הרבה מאוד, לא יכול לדבר על כשלים אולי מערכתיים, אבל כן, חשיבה מחודשת סביב מה שעושים, קל מאוד לפעמים להמשיך עם העבודה ולחשוב שדברים מסתדרים, כשיכול להיות שהיו כמה שנפלו לנו בין האצבעות, העובדה שקבלת החלטות היא של הדייר לבדו, זאת שאלה ש... שסתם, אני אומר, אפילו כשאלות סתם, אבל כן, יש הרבה, אבל כמו כל מערכת טובה, שאני חושב שבקרה עצמית בהקשר הזה היא חשובה, ואני חושב שהיא גם נעשית, לפחות איך שאני רואה אותה. אני אגיד לגבי דיאלוג פתוח, שהפרקטיקה שלנו היא לא כך מצומצמת שקשה לי עוד להגיד מה אנחנו אפילו בעצם בישראל, חשוב לי לומר את זה, עדיין אין דיאלוג פתוח במובן המלא והשלם כמו שיש בפינלנד. כדי שזה יתקיים צריך שיתקיימו דברים מסוימים שפשוט אין להם תנאים כאן, ובמובן הזה הבליינד ספוט הכי גדול או הדבר הכי גדול, אמרנו במחאות, אז אני ממשיך להגיד במחאות, כן? הדבר הגדול הכי גדול שכרגע חסר זה תמיכה מערכתית, כי דיאלוג פתוח בלי המערכת אי אפשר לעשות דיאלוג פתוח. אחד העקרונות למשל הוא עזרה מיידית, כלומר מנסים לתת מענה תוך 24 שעות מרגע קריאה. זה אם אין גיבוי של מערכת אי אפשר לעשות, הרצון הטוב ככל שיהיה. אבל אנחנו שוב חותרים לשם, אנחנו עקשנים מאוד. בסדר גמור, טוב, אנחנו מגיעים לשעת סיום שלנו, קודם כל אני אגיד לכם המון המון תודות, היה מרתק, לי זה היה מחדש גם רוב הדברים, אז ממש ממש תודה. הזדמנות, אתם הזכרתם את עוז, אז גם הזדמנות להגיד עוד פעם תודה לעוז שארגן את המפגש הזה, עוז יסרוב, שיש לו גם היום הולדת, כבר אמרתי את זה וקידחתי אותו. אנחנו מזמינים אתכם, אתה שם פעם בצ'אט, למפגש הבא, השבוע הבא, אנחנו עושים את זה מדי שבוע, יש מפגש על קהילה, קהילה אנשים מוגבלויות במרחב האינטרנטי, והולך להיות בעיניי לפחות ממש מעניין, וכמו שאמרתי, תתחברו, תתקשרו אלינו בצורות שונות פייסבוק, רשימת תפוצה, ואנחנו נוכל לשתף אתכם במפגשים הבאים. אז גם אהרון, גם פסח וגם סיוון, המון תודות, ובהצלחה פסח להגיע לגן, נראה לי שאתה תהיה בזמן. תודה רוני, תודה לך. תודה רבה לכולם.